חם היום. תמיד אנחנו עובדים בפוליש שיש חם. מזל. אבל כמה אני מתי עובדים החום בחור? וואו, איזה בשר, אני קר לי. מה אתה אומר? כן. העולם נופל ואנחנו פה בגן עדן. מאיפה אני יכול להתחיל מפה? תתחיל מפה אתה. אחר כך מטבח יש לכם גם. אתה, תן לך הרבה.